אוקיי. הדוברת הבאה שלנו היא אביגיל טננבאום, מייסדת וירטואוזו, חברה שמאמנת את הדוברים הרשמיים בכנס תד העולמית. היא עצמה אימנה באופן אישי למעלה מ-100 דוברים להרצאות שלהם בתד. בעבר היא הייתה יועצת בביין, היא אשת תיאטרון ומקהלת זמר. אני שמחה להזמין אל הבמה את אביגיל טננבאום. אביגיל, ראינו כשנכנסנו לכאן את דוח העוני, זה ספר עשיר מאוד בנתונים, והשאלה שלי אלייך היא, איך לוקחים אוסף אדיר כזה של נתונים והופכים אותו למסר שיש לו אימפקט? אז הנושא של הנתונים וה-80% שדן דיבר עליו הזכירו לי שבאמת אנחנו יכולים לקחת נתונים ולספר מהם, עם אותם נתונים, סיפורים שונים. וזה הזכיר לי סיפור שקרה פעם עם קולגייט, חברה של משחות השיניים, בארצות הברית, שהם הציגו נתון ש-80% מרופאי השיניים ממליצים על קולגייט. אז אנחנו יכולים להבין שהסיפור הוא בעצם שרק 80% ממליצים רק על קולגייט, ו-20% ממליצים על כל השאר. אבל בדיקה אחר כך ראתה שאומנם 80% ממליצים על קולגייט, אבל אותם 80% גם ממליצים על משחות שיניים אחרות. כלומר, באמת, איך אנחנו, מה אנחנו עושים, הפריימינג של הסיפור הוא מאוד חשוב, וזה גם אומר מבחינתי שנתונים, אולי זה לא מספיק. ובשביל לקחת את זה צעד אחורה של איך לוקחים את המסר, איך לוקחים את הנתונים, את העובדות, והופכים אותם למשהו שמניע לפעולה, בעיקר בנושאים חברתיים, אני רוצה לקחת אתכם לרגע לעולם תוכן קצת שונה, וזה עולם של השתלות מח עצם. לפני בערך שנה הוזמנתי לאירוע התרמה של מאגר מח העצם הגדול בישראל, ועמדתי על הבמה, אבל לא עמדתי לבד, עמדתי עם עוד 20 איש בערך, גברים, נשים, חרדים, חילונים, מבוגרים, צעירים, ולכולנו דבר אחד במשותף, כולנו מושתלי מח עצם. ועמדנו שם מול כל התורמים באחד המלונות בתל אביב, ואני זוכרת ירדתי מהבמה, אני אישית מושתלת מח עצם מלפני 3 שנים מתורם זר, שהיום הוא כמו אח שלי, וירדתי מהבמה וראיתי מולי איזו אישה שניגשת אליי עם חליפה ועם דמעות בעיניים ומחזיקה לי כזה את היד, מתחילה לדבר איתי, ומסתבר שהיא תורמת כסף למאגר כבר הרבה שנים. ואחרי שדיברנו קצת, היא אמרה לי משהו שממש נשאר איתי. היא אמרה לי, תשמעי, אני יודעת המספרים, אני יודעת את הנתונים, אני יודעת אפילו כמה אנשים אנחנו מצילים כל שנה. אבל אי אפשר להשוות את זה בכלל לחוויה של פתאום לראות בעיניים את האנשים שאת חייהם הצלנו, לראות, לשמוע ממך, היא אמרה לי, שבזכות התרומה של הכסף שלי, בסופו של דבר, את זכית להיות בבר מצווה של הבן שלך. ולמה אני מספרת לכם את זה? כי לקראת היום גם רציתי להבין באמת האם נתונים זה מספיק, ומה הופך מסר למסר שיש לו אימפקט חברתי, לא רק מהחוויה האישית שלי ומהעבודה שלי, אלא אני בתור מישהי שיש לי MBA, אני אוהבת נתונים, אני חיפשתי את הנתונים. אז פניתי לטד שמסתבר רק עכשיו מתחילים לבדוק מה האימפקט של ההרצאות, אבל כן מצאתי מחקר של ארגון בשם The California Endowment, שלקחו מסרים שהיה להם אימפקט חברתי מאוד גדול ואפילו שינו רגולציה, ובדקו מה משותף למסרים האלה. כלומר, מהם הדברים שקריטי שיהיו במסרים שלנו, כדי שלא רק נצקצק, אחרי שלנו לא רק יגיד, אוי אוי אוי, זה נורא וילך הביתה, אלא שיניעו לאיזושהי פעולה, גם אינדיבידואלית וגם מערכתית ממשלתית. ומצאו כמה גורמים כאלה משותפים, אני רוצה לשתף אתכם בשניים, וגם בזה שנתונים לא היה אחד הגורמים האלה. שזה גם, לדעתי, היה ממש מעניין. אבל שני דברים שהם מצאו שהם קריטיים, והזכירו לי את אותו מפגש במאגר, בארגון של מאגר מח העצם, אחד מהם, החשוב ביותר, הוא פתרונות. כלומר, הם אמרו, כן, מאוד מאוד מצאו שמאוד מאוד חשוב להראות את גודל הבעיה ולהראות מהי הבעיה, זה יגרום לנו לזעזוע, לכאב, לצער, אבל כדי להניע לפעולה, אנחנו צריכים להאמין שאפשר לפתור, עדיף להראות מגוון פתרונות, כמו שאנחנו התחלנו לראות ונראה במהלך היום של היום, ולעורר לא רק את הזעזוע והצער, אלא גם את התקווה. אז זה דבר אחד. והדבר השני שמצאו שהוא קריטי בשביל מסר שבאמת מפעיל, זה הממד האנושי. זה החיבור, זה לשמוע את הסיפור של הבן אדם. אנחנו זוכרים הרבה יותר
את מסעוד המשדרות ואת ריקי מחדרה, אני חושבת, קראו לה, ואת עמית קדוש, מאשר את כל הנתונים והמספרים שעומדים מאחוריהם. המוח שלנו בנוי כך שאנחנו זוכרים סיפורים, אנחנו מתקשרים לאנשים. אז המימד האנושי הזה, הסיפור, הוא לא פחות חשוב מכל נתון שאנחנו יכולים להשתמש בו. או כמו שחברה טובה אוהבת לומר, בסופו של דבר, סיפור. זה כל הסיפור. תודה.